מתבצע התהליך הזה? אנחנו בגובה 5,350 לראשונה. נכון? לראשונה. התחלנו ב-4,730. לראשונה בחיי גם. עלינו 600 מטר, מפרחים מאוד. אני עוד רגע מתעלפת. על הנוף מפה. זהו. אנחנו אמורים לעלות עוד 200 מטר. לשם איפשהו. ואנחנו נוותר על זה. נראה לי ש-5,350 זה מרשים enough. צולם את של תחתנו, וצולמו האנשים מתחתיי. האמת שאת משה לא צילמתי, ואת יעל. יעל תעשי שלום. שלום. מה את מביאה לנו? עוגיות שקנינו אתמול בבייקרי.